כן, מה שאתם רואים כרגע זה תהילים קטנים, חמודים מאוד, בכריכה דמוי אור, שאפשר לעשות על זה גם כיתוב כזה, כמו שאתם רואים. והתהילים האלה אפשר לקרוא מהם גם, כמו שאתם רואים. זה לא תהילים פצפונים שאי אפשר לראות מהם, אלא שגם אפשר לקרוא מהם, ולחלק באירוע, לכתוב פה קדימה בסובלימציה מה שרוצים. וזה נכנס, אליהו, איך מכניסים את זה לתוך הקופסה? תדגים את זה לציבור הרחב? כן, כמו שאתם רואים, זה נכנס תכין. יפה מאוד, אליהו. אתה ממליץ על זה? מאוד. מזכרות לאירועים. כן, זה קצת יקר, אבל זה לכמות זה 28 שקל ליחידה. כאילו, זה לא דבר זול, אבל מי שרוצה לתת משהו יפה ומיוחד, זה בהחלט תהילים שגם אפשר לקרוא מהם. וגם מזכרת יפה מאוד, חמודה. אז תזמינו. אז תזמינו. טוב, אנחנו פה בשבילכם.